שלום לכם, היום אציג לכם דברים שלא יספרו לכם בערוצי הטלוויזיה של המשטר. למשל, על מה ביססו את תיק 1000 בעניין המתנות. הנה זהו דוח של ארנון אליאז, שאז היה צוער, התבקש לערוך סיכום הוצאות של מילצ'ן לגבי שמפניות וסיגרים מסוגים מסוימים כפי שהיה בעדותה של הדס קליין. רק שאין שום עדות כמה מהם באמת נקנו לנתניהו, ובאמת עברו אליו בפועל. הכל על סמך דמיונה הקודח של הדס קליין. דבר דומה עשו גם עם פאקר. שימו לב במה מאשימים את נתניהו בעניין פאקר לגבי סיגרים. לפי עדותה של הדס קליין, 98% מהסיגרים שרכש פאקר עברו לנתניהו, והכל בכתב האישום. ככה זה שב-2014 נרכשו 275 סיגרים ו-270 עברו לנתניהו. ב-2015 נרכשו 232 ו-227 עברו לנתניהו. ב-2016 נרכשו 344 ו-337 עברו לנתניהו. ואני חוזר, זה הכל לפי כתב האישום. סך הכל, בשלוש שנים פאקר השתמש לצריכה עצמית רק, ואני מדגיש רק, ב-17 סיגרים. אלו שני תצהירים שהוצגו במשפט על ידי עוזריו של פאקר, ואני בטוח שלא אמרו את זה בשום ערוץ בטלוויזיה. בתצהיר הזה, לדוגמה, אדון טילי אומר שהיה בשנים האלה בישראל. וראה שאדון מוריס, שנכח בערך מאה ימים בתקופה הזאת, עישן כל יום לפחות סיגר אחד בביתו של פאקר. מאה לכל הדעות זה הרבה יותר מ-17. כבר מהדוגמה הקטנה הזאת אפשר לראות עד כמה כתב האישום שקרי. בעתיד אתן עוד דוגמאות, ויש רבות מאוד. יירשמו בבקשה לערוץ כדי שתוכלו לצפות בעוד סרטונים כאלה. זהו להפעם, תודה רבה על הצפייה, יום טוב.